טוב, אז בעצם את ההתחלה של עבודה עם תבניות, אנחנו צריכים רגע להסתכל על הציפורן הטבעית. אנחנו רוצים רגע לראות מה בעצם רוב העבודה שיש לי כאן. אז בגלל שהציפורן הזאת היא באמת מטופלת כמו שצריך, כמו שרואים בצורה מאוד מאוד מקצועית, מה שנשאר לי לעשות זה בעצם לחספס אותה. תשימו לב שכל פעם שציפורן טבעית מגיעה אליי, תמיד תחילת העבודה זה קודם כל לחספס. אני לוקח פצירה שבעצם המידה שלה זה 100 על 180, ואני בעצם קודם כל משייף את הצורה. בגלל שהצורה היא לא סימטרית, אני קודם כל מתחיל עם זה. תשימו לב, ממש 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 בעדינות, עשיתי אותה סימטרית. לאחר מכן אני עובר לכל מצע הציפורן. אני תמיד משייף לכיוון אחד. מה זה אומר? אני מתחיל מצד שמאל לצד ימין, מתחילת הקיר עד סיום הקיר השני. תשימו לב איך אנחנו עושים את זה. אנחנו לוקחים את הפצירה באופן כזה, בסדר? אנחנו מותחים עם האגודל שלי את ההתחלה של הקיר הראשון, ולאחר מכן אני פשוט מתחיל לשייף בצורה עדינה. בדיוק ככה. תשימו לב, אני לא לוחץ על מצע הציפורן. תשימו לב, אני מרחף. ממשיכים. עד הקיר השני. גם פה אני מותח עם האצבע שלי. לאחר שעשיתי את מרכז הציפורן, אני עובר בעצם לקוטיקולה. כשאני עושה את הקוטיקולה, אני בעצם עם האגודל שלי מושך את האור כדי לא לפצוע אותו. ולאחר מכן, עוד פעם, לאותו כיוון, עושה את הקוטיקולה. תשימו לב שלאחר כל העבודה הזאת, אנחנו בהכרח ניקח מברשת ונעיף את האבק. אחרי שהציפורן שלי מחוספסת, אני מגיע לשלב המניקור. בואו לשלב הבא. אז בעצם בטכניקת פוליג'ל, המניקור מתעסק במניקור ידני, לא מכשירי. אני רוצה רגע להראות לכם איך בעצם אנחנו עושים את זה. אנחנו לוקחים דוחף אור עץ, שהוא חד פעמי והוא מאוד מאוד טוב נגד פציעות, ואנחנו מתחילים לדחוף את אזור הקטיקולה. תשימו לב שאני רוצה לדחוף את אזור הקטיקולה עם השיפוע, שהשיפוע כלפי מעלה. תשימו לב, אני מכניס, מעלה, מכניס, מעלה, מכניס, מעלה, מכניס, מעלה, מכניס, מעלה, וככה אני בעצם מבודד את קרום האור מהציפורן הטבעית. תשימו לב שגם העבודה הזאת צריכה לעשות מאוד מאוד בזהירות. תסתכלו כמה לכלוך יוצא. המטרה שלי זה לא לפצוע. ובגלל שפוליג'ל זה תהליך שהוא קצת מורכב, עם הרבה שלבים, את גזירת האור אני לא אעשה עכשיו. אני רק מרים את האור של הלקוחה, רק מכין לי את האור מורם, ורק לאחר מכן, אחרי הנחת החומר והשיוף של החומר של הפוליג'ל, אני בעצם אעשה את הגזירת אור. תשימו לב, תשימו לב, אני דוחף טיפה עם האגודל שלי את האור כלפי מעלה, ונכנס עוד טיפה עם הדוחף אור. זה הכל. אתם רואים את השבונצים פה? תסתכלו את השבונץ הזה, אתם רואים אותו? לכרגע אל תיגעו בו, תשאירו אותו ככה, זה בסדר. בואו נעבור לשלב הבא. לאחר שדחפתי את האור עם הדוחף אור, אני בעצם מניח 3 נקודות פריימר. שימו לב, זה מתפשט, לא צריכים לייבש אותו במכונה. ולאחר מכן אנחנו מורחים שכבה בינונית של בייס. תשימו לב, בלי מבנה, בלי מבנה. אני מורח שכבה בינונית של בייס ומייבש. תשימו לב שאני לא מתקרב לאזור הקטיקולה, כי בעצם השכבה הבינונית של הבייס זה המצע הראשון שלי לפני הפוליג'ל. ככה הפוליג'ל יתפס. שימו לב, מייבשים. אז בעצם השלב הבא זה להתאים את ציפורן הפוליג'ל לציפורן הטבעית. תשימו לב מה הטכניקה הנכונה. יש לי פה ציפורן פוליג'ל, ואני רוצה רגע להראות איך אני מתאים אותה. אני בעיקרון לוקח קיר עד לקיר השני. אני ממש מצמיד את הציפורן
עד לקיר השני, ואני רואה אם זה מכסה לי טיפה מעבר. אני צריך שהטיפס של הפוליג'ל לא יהיה לי בדיוק על הציפורן. אני צריך שהוא טיפה יצא לי מהצדדים, כדי שיהיה לי מה לשייף ולעבוד עם הצורה. אז בואו רגע נשים את הפוליג'ל ונראה רגע איך מסדרים אותו על הציפורן. שמתי פה חומר פוליג'ל, אני לוקח את הדוחף אור העץ ממקודם, וטובל אותו מעט באלכוהול. לאחר מכן אני לוקח את השפיץ של הדוחף אור, ואני מתחיל לשטח את הפוליג'ל. תשימו לב שקירות הציפורן פה חייבות להיות עם חומר. אלה, זה וזה. תשימו לב שיש לכם פה חומר, כי אם לא יהיה פה חומר, חבל, זה לא יתפס. תשימו לב, כל שיטת העבודה שלי היא בעצם לדחוף את החומר שהוא לא יהיה דק מדי, בצורה מסודרת, ואז זה בעצם גם יחסוך לנו הרבה מאוד שיופים. בסדר? תשימו לב. מהמם. תשימו לב איך אנחנו עושים את זה. אני רוצה לבוא בזווית של 45 מעלות. ולמה? כדי שכל החומר יעלה לי כלפי מעלה. תשימו לב, אני שם את הציפורן ועושה פעולת ריברס. לאחר מכן, אני רוצה לראות מהצד שהציפורן היא כמו שצריך. אז מה אני עושה? אני בעצם לוחץ עליה באזור הקטיקולה, כדי שיהיה לי כמה שפחות חומר. ובבקשה. ואני רוצה רגע לראות מהצד, מהפרופיל, שהיא בזווית כמו שצריך. אז דבר ראשון אני רואה שכן. אני הופך אותה בחזרה. אני מפעיל את המנורת ייבוש רק על אזור הקטיקולה, למשך שנייה. ולאחר מכן, שאזור הקטיקולה תפוס לי, אנחנו בעצם נסובב את האצבע, ונתקן פה את כל החומר העודף. אז דבר ראשון, איך נעשה את זה? ניקח עוד פעם את הדוחף אור, נטבול אותו עוד פעם באלכוהול, ולאחר מכן פשוט נסדר את החומר ונעלה אותו למעלה שלא תהיה מדרגה. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב, בנות. מהמם. אחרי שעשינו את זה, הופכים חזרה ומכניסים לייבוש. אז אחרי שבעצם הציפורן יצא מהמכונת ייבוש, אנחנו עושים שתי דברים. אתם רואים פה את הצ'ופצ'יקים האלה? אני בעצם לוחץ עליהם, וזה מה שמשחרר לי את הציפורן כלפי מעלה. תשימו לב, אני פשוט עכשיו מהצד, והציפורן יצא. מה שנשאר לנו כרגע לעשות, החומר הוא יבש. מה שנשאר לי לעשות זה בכל זאת לנטרל אותו. אני אקח עכשיו פד ללא סיבים. אני רוצה רגע להראות לכם מה זה אומר. פד ללא סיבים זה אומר שאני מנגב איתו את מצע הציפורן ולא יישארו לי שערות. אני לוקח כדי לנטרל את זה אלכוהול. תשימו לב, לא אצטון, אלכוהול. ולאחר מכן אני עובר על כל הציפורן, כולל מתחת. ועכשיו השלב הבא הוא בעצם לשייף את מדרגת האפס, לשייף צורה, ובואו נראה איך עושים את זה. טוב, בעצם אני רוצה להוריד את פס התפר, את הפס העליון ביותר של ההדבקה, כדי ליצור ציפורן אחידה. אני משתמש בראש קונוס קטן, ראש קונוס קטן, שימו לב, דרגה כחולה. זו דרגה מאוד מאוד גסה. אני משתמש איתו בפעולת מהירות נמוכה. תשימו לב. יופי. אני אוחז את האצבע בצורה יציבה. אני מתחיל קודם כל בפס התפר. קודם כל מוריד אותו. לאחר מכן, את הקיר הימיני אני גם מוריד, וטיפה נכנס
לציפורן הטבעית, כי בסופו של דבר אני רוצה רגע לחבר ביניהם. אז עוד פעם, גם מהצד השני, את הקיר השני. מצוין. שימו לב, אני לא לוחץ על הציפורן. אחרי שעשינו את זה והורדנו את המקשיים הראשונים, אני לוקח ראש חבית, שזה בעצם ראש הסרה, קרחת, ואני בעצם רוצה לדקק את אזור הקטיקולה. תשימו לב. אז לקחתי ראש קרחת, ואני בעצם עובר על השכבה הזאת שהיא עדיין בולטת. שימו לב, אני ממש עובר על כל הצדדים, כדי להנמיך לי את כל אזור הקטיקולה, גם בצד השני. מהמם. לאחר שעשינו את זה, אני יכול לעבור על כל מצע הציפורן, כדי לחפש גובה. לאחר שהורדנו את הגובה של המדרגת 0, אחרי שאנחנו רואים שהציפורן של הפוליג'ל והציפורן הטבעית שלי היא במישור אחד, אנחנו צריכים להתחיל לטפל בצדדים של הציפורן. ואיך אני בעצם עושה את זה? אני בעצם לוקח פצירה, אותה פצירה כמו בהתחלה, 100 על 180, ואני רוצה רגע לוודא. תשימו לב לעודף חומר שיש כאן, וזה מצוין לנו, כי עם העודף חומר הזה אנחנו נעבוד. אנחנו דבר ראשון נמתח את האור עם האצבע שלנו, נכניס בצורה ישרה את הפצירה, ונעשה פעולת הלוך ושוב, הלוך ושוב. אחרי שעשינו את זה, אני מנקה טיפה כדי לראות אם זה ישר לי או לא. יש לי עוד טיפה לשייף, אותו הדבר. אנחנו נעמיד את הפצירה באופן ישר, ונשייף הלוך ושוב, הלוך ושוב. שוב פעם, אני מנקה, ואני רוצה לראות אם זה ישר. וזה ישר. תשימו לב שפה נקודת התפר. זאת אומרת, איפה שנגמר האור, זה פה. המטרה שלי, שמהנקודה הזאת עד הנקודה בקצה החופשי, זה יהיה ישר. ולכן, זה באמת הביא את התוצאה הזאת. בואו נעבור רגע לצד השני. אותו הדבר. פה זה נקודת התפר, ואני רוצה רגע להעמיד את זה באופן ישר. אחרי שהעמדתי את זה באופן ישר, אני משייף. שוב פעם, תשימו לב, משייפים. אני רוצה לשייף את זה ישר. אחרי שעשיתי את זה, אני לוקח את הפצירה, ומשייף את הקירות הצדדיים. גם פה, אני משייף את הקירות הצדדיים. בבקשה. אחרי שעשיתי את הפעולה הזאת, אני בעצם עובר לצורה של הציפורן. אני אישית רוצה רגע להראות לכם עם פצירה. בטכניקות הבאות אני אראה לכם גם עם ראש שיוף. אז הדבר ראשון, אני מחזיק את הציפורן חזק. תשימו לב שזאת הציפורן הטבעית, וזה הפוליג'ל. אם אני לא אתפוס את הציפורן, זה יכול להישבר וזה יכול להיות לא יציב. אני תופס את הציפורן, ולאחר מכן אני שם רגע את הפצירה באופן לא ישר, אלא מלמטה. אני רוצה רגע ליצור צורה אקסטרים. תשימו לב. מצוין. אחרי שעשיתי את זה, אני טיפה מעיף את האבק כדי לראות פחות או יותר. ואז שוב פעם, אני לוקח את הלמטה, תשימו לב, את הלמטה, ואני רוצה לשייף צורת אקסטרים. מה זה אקסטרים בעצם? אני רוצה רגע להסביר לכם. תשימו לב לצורה עכשיו, אתם רואים? היא ישרה, ויש לכם פה עלייה של העיגול. זאת אומרת, שאני יודע שהצדדים שלי תמיד יהיו ישרים, והסיומת שלי תהיה עיגול. גם פה, הצד שלי תמיד יהיה ישר, והסיומת תהיה עיגול. ועכשיו בואו נעבור לשלב הבא. השלב הבא, אחרי ששייפתי את הצורה, שייפתי את הצדדים, הורדתי גובה 0, אני בעצם מתחיל עם שכבת בייס. תשימו לב, אני מורח את הבייס קודם כל בשכבה אחידה על כל מצע הציפורן.
קודם כל מורח בייס. אני עדיין לא מתחיל מבנה אנטומי. אני עדיין לא מתחיל הסרת אור. ממש ממש לא. קודם כל מורח את הבייס. תשימו לב שזו אמורה להיות שכבה אחידה. ולמה אני רגע מתעקש על זה? כי לאחר מכן יהיה לכם בעיה לבצע מבנה אנטומי. מהמם. עד אחרי שעשיתי שכבה אחידה של בייס, אני בעצם שם את הציפורן בייבוש מלא של 60 שניות. אחרי שהציפורן יצא מייבוש מלא, אני לוקח פד טבול באלכוהול, ואני בעצם מנטרל. אני מנטרל את המבנה האנטומי, את הבייס ראבר בעצם. לפני השכבה שאני עכשיו שם, אני קודם כל מנטרל. תשימו לב, הציפורן היא מאוד חזקה והיא לא זזה, והיא יחסית דקה. טוב, אני עכשיו אקח צוותית, ויוריד שוונציגים של אור. אתם זוכרים שבהתחלת התהליך, הרמתי את האור עם דוחף אור? יופי. אז הוא עשה לי בעצם את הפעולה הידנית במקום ראשי מניקור. תשימו לב שרק עכשיו אני מסיר את האור. ולמה? מסיבה מאוד פשוטה. מהסיבה שבגלל שאני מתעסק עם חומרים של בנייה, יכולים לצאת טעויות, ולאחר מכן אני צריך לשייף אותם. אם האור שלי היה עובר מניקור לפני, זאת אומרת גזירה, הוא היה חשוף לכמה שיותר פציעות. ולכן, רק אחרי שהנחתי את החומר של הפוליג'ל, וסידרתי אותו, ועשיתי אותו, רק אז אני עובר לגזירה. תשימו לב שבאמת, באמת, באמת אין הרבה מה לגזור, כי ברגע שהעלאת אור עם דוחף אור כמו שצריך, באמת נותנת לי מקסימום עבודה. תשימו לב, בואו נלך רגע לקצה השני. מצוין. גם פה בצד. מצוין. בואו נעבור עכשיו למבנה האנטומי. אז למבנה האנטומי בעצם, אני מורח עוד פעם שכבה על כל הציפורן. על כל הציפורן, תשימו לב, זה מאוד חשוב לכל הציפורן. שכבה שהיא בעצם אחידה, בסדר? אחרי שעשינו את זה, מתחיל השלב המאוד מאוד חשוב. תשימו לב. אני בעצם לוקח עוד כדור במכחול, עוד כדור, מניח אותו, לא לוחץ, מניח בקצה החופשי, ומרפרף אותו כלפי מעלה. אני לא נוגע יותר בצדדים, הופך את האצבע ל5 שניות, 5 שניות, הופך בחזרה, זה מטורף, ומכניס לייבוש.